שבת שלום, ברוכים הבאים לערוץ הספורט, הנבחרת הצעירה בלודג' בפולין, במוקדמות יורו 2025. עד הדרך, הנבחרת בכל זאת, עם המחווה שלה לחטופים. מוגבלת כרגע, היא נתקלת בנבחרת שבאה מבחינת מערך הגנתי, נבחרת ישראל. או, איזו טעות. והיציאה הזו של אליאסי, שלא נוגע, והשופט שורק לכדור עונשין מ-11 מטרים. ליאון מזרחי פשוט מבשל. יש פה עבירה. תשמע, אני לא יודע אם היה מפגש ממש בין אליאסי לבין מספר 19. מרצ'וק. מרצ'וק. לא, מרצ'וק זורק את עצמו. אבל אני אגיד לך את האמת. ויכול להיות שהיה מגע, ואת זה השופט חיפש. מיכל רקוז'י. עם הכדור הזה. נב אליאסי בשער, בואו נראה את השוער הצעיר של הפועל באר שבע מול שחקנה של קרקוביה מהליגה הפולנית, רקוז'י בועט! אליאסי מצליח להדוף את זה ושומר על תוצאה מאופסת, יופי נב אליאסי! רק אמרת, והדיון המחלץ כדור, סתיו נחמני פותח לו הכדור של גדח, זה טוב, יונה לא מספיק להגיע וסוף סוף התקפה, יש שם שריקה לעבירה עוד כדור של קוזלובסקי, זה מסוכן, 1-0 פולין. אסור להשאיר את מילוש מטישיק לבד, ומתוך הרחבה בדקה ה-59 הוא קובע פולין 1, ישראל 0. חבל, חבל, חבל. כן, אבל הכתובת הייתה על הקיר. רגע, רגע, בוא נראה אם היה פה נבדל. זה נראה כמו נבדל, אבל אין ור, אז זה לא ישנה. לא הייתה נגיעה של השחקן שהבקיע בסכנית. אני לא מתעסק עם קוסמים. אבל אני לא מכיר מאמן שהוא קוסם, אני מכיר את פולין שעכשיו ממהרת קדימה. מעט מדי שחקנים, וזה 2-0 לפולין. ולודרצ'י כובש בדקה ה-82. מזה חששנו, מהעובדה שהנבחרת שלנו בגלילות מספרית מאחור. פולין 2, ישראל 0. תראה, כולם רודפים, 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 אבל טל ארצ'ל יצא לעשות את הדבר הנכון, לסגור את מוביל הכדור, אבל אין מאחור אף אחד. קצת יותר מהר, קצת יותר החלטי, היה צריך לעשות את זה, פספס. היה צריך לרוץ לי יותר לשטח, פחות לשחקן, לכן הנגיעה של השחקן גרמה לו, של הפולני, נתנה לו לעבור אותו בסופו של דבר. קלוז'ינסקי. ושוב מגיע שמיט. עם ההטייה הזו, שמיט יבט לשער! למוד, איזה מזל יש לנו! והבעיטה הזו של שמיט, אבל זה עדיין לא הסתיים. הפולנים רוצים עוד אחד. הצלה של אליאסי מול הוולה הזה של פירקה. ואנחנו פעמיים נמצלים כאן מספיגת שער שלישי. וזה שוב אור רויזמן. כדור לדזנט, יצליח להגיע, מצליח להגיע גיא דזנט. הנה ההגבהה, זה טוב, וזה 2-1. זה מהכלל. איזה שער יפהפה, וזה תודות לרן בנימין, המחליף של גיא לוזון, שכובש בתוספת הזמן. אני לא בטוח שזה יספיק לתיקו, לא משנה, אבל שער יפה. אבל אם מחפשים תובנות מהמשחק הזה, זה זה. אז זאת אחת התובנות. רן בנימין הוא שחקן ליגת העל. מקדוני סוגר את הסיפור הזה. פולין מנצחת את ישראל 2-1.